מהאזורית של האדומים. רגלן לשולדברן, חושב על השלשה, נותן את זה למרקל בראון, חודר דרך הבייסליין, אבל מדר מתערב, חוטש. מדר לשלוש, יש שם עבירה של יונתן שולדברן, ששולחת את ים הדר לשלוש זריקות מהקו. ראיתם עם 9 מ-13 האחרונות של אילת. בצד השני ים הדר חודר בלי בעיה, ג'ו רגלן ככה מוותר באיזשהו שלב. אילת עם אחוזים פחות טובים מהקו, פה את תל אביב, הפתעה אחת. 10 ניסיונות, סטול לטילמן. שולדברן מגיע לעזרה, נעת כדור של הפועל תל אביב עכשיו שמסתיימת בשלשה של ים הדר. בהפרש שיורד ל-2, היה כבר 9 ברבע הזה, 28-19, מדי הפועל תל אביב. באמת שאפשר להגיד גם קדנציה שלישית, כי הוא התחיל את הקריירה שלו בבוגרים כעוזר מאמן. והפועל תל אביב בשנות ה-90 בטיים אפשו, כל הדרך. גם אילת מזייף קצת בהגנה, זה התחיל מחטיפה של מדר. כמעט חצי מהסך הכולל של אילת מגיעות מהידיים של קייסי פרייטר. ברטי מור, הספיק לחזור. 5 שניות לזרוק, מדר רוצה פיק אנד רול עם טילמן, מרים שלושה מכדרור ושם אותה, היה מדר 3 מ-3 מחוץ לקשת. היה מדר פיק אנד רול עם אפשו, מקבל בחילוף את שולדברן, עוד סוויץ שם, טילמן מתמקם בפוסט, אבל טימור לוקח שלושה שנכנסת בשעה טובה. ריין פרייטר ליבו עודף את זה, טילמן משתלט, סטול לטימור, סטול, סליחה, המדר לבד לגמרי, הולך עכשיו ללאה, פי חדש לשחקן בליגה עם 40, פעם שלישית נלבד בשבע השנים האחרונות, שיש לנו שחקן במשחק ליגה שקולה 40 נקודות, הוא צריך עוד צל שדה, פעם שלישית בלבד בשבע שנים ששחקן קולה מעל 40, משווה את שיא הנקודות לעונה סדירה במדעי הפועל אילת שעה שאחרי ג'י ג'י יובנקס, טיים ים אדר עולה ל-25 נקודות, 3 פחות מסיע קרנת. מחפשים את חיון שלוקח את הזריקה אבל נחסם על ידי ים אדר.